כי אנחנו בדרך כלל עובדים בשביל לספק את הצרכים של הגוף, נכון? אוכל, מין, בגדים, שיעריכו את הצורה שלי, שיראו כמה אני שרירי, כמה שאני חתיך, כמה שאני יפה, כמה שאני מפרק, איזה בגדים יש לי, נכון? אז יוצא שאנחנו עובדים, אנחנו שפוטים של המצב החיצוני שלנו, שהוא הבהמה שלנו. זה דומה, אם היית הולך ברחוב, נגיד עכשיו היית הולך פה ורואה איזה אדם רוכב על חמור, היית אומר זה הגיוני. אבל תאר לך, היית ממשיך עוד 100 מטר והיית רואה חמור רוכב על אדם והאדם מטפל רק בחמור וכן הלאה, היית אומר האדם הזה קצת קוקו, לא? נכון? אותו דבר אנחנו דואגים רק לבהמה שלנו. זה בהמה, זה התלבושת שלנו. האדם משקיע את כל החיים שלו כדי לטפל בבהמה, ומה קורה איתה בסוף? ואנחנו אומרים נפטר. נפטר ממה? אני יכול להגיד, אני נפטר מהצעיף שלי, אני נפטר מהחולצה שלי. אז מה זה האדם נפטר? צריך שיהיה משהו שממנו נפטרים. לכן הגוף הוא רק תלבושת חיצונית של רמת מודעות שאני תופס את העולם, כי אני תופס את העולם רק בצורה גשמית. אז כאשר הגוף שלי נעלם, אז אני גם נעלם. אבל אם הייתי מפתח מודעות רוחנית, הייתי יכול להתקשר עם האני שלי, עם הרצון האמיתי שלי, שכאשר אדם מת או נפטר, הוא כמו שהוא יחליף חולצה, אבל לזה צריך להגיע. זו האמת בסופו של דבר. לכן מה חסר לנו? חסר לנו פה רק את המודעות להרגיש את המציאות באופן נכון, באופן מלא, שזה אומר, ואת המציאות אני יכול להרגיש באופן הפנימי ולא דרך החיצוני. אם אני משובט החיצוניות, אז אני תלוי בחיצוניות, אני תלוי במה שקורה לי, במצבים, נתנו לי טוב, אני מרגיש טוב, נתנו לי רע, אני מרגיש רע. אבל אם אני משחרר את עצמי מהתלות בחיצוניות, אז אני הופך להיות אדון לעצמי, אדון להרגשה שלי, אדון למיינד שלי, ואז אני נקרא בעל בחירה. מה זה מוות? הוא תכונה אגואיסטית. מה זה חיים? הוא תכונה אלטרואיסטית של השפעה. אם אני מפתח בתוכי, דרך הלימוד, דרך השיטה, דרך החוכמה, דרך התורה הזו, את תכונת האהבה, ההשפעה, אז בעצם אני מתחבר עם תכונת הנצח. כי החיים ממילא לא מתקיימים ברמה הפיזית. זה לא אומר שאני אומר, אני הולך לבחור בחיים, אני הולך למסיבה, במקום שאני הולך נגיד לשיעור. זה לא הבחירה בחיים. מה אני רוצה להיות? האם אני רוצה להיות אגואיסט, שזה שם אותי כעבד, או שאני רוצה לצאת לחירות משליטת הטבע הזה שמנהל לי את החיים, בסוף דופק אותי ולוקח אותי למוות. לי נדמה שאני מת. אם אני רוצה להשתחרר מהתפיסה הזו, אני גם צריך להשתחרר מהתפיסה היחידה שיש לי, להוסיף לי עוד אפשרות שנקראת אהבה, נתינה, שרק דרך הנוסחה הזו אני יכול להתקשר עם הכוח העליון. למה? כי תכונת הבורא, כוח העליון, היא השפעה. אני צריך לפתח בי תכונה דומה כדי שאני אקלוט אותו. זה כמו במקרה של רדיו ומשדר. כדי שתקלוט גלי צהל, אתה צריך להתאים את עצמך לתדר שמשדר גלי צהל. התדר שלנו משדר אגואיזם, לכן לא קולטים את האור. ברגע שאנחנו נשדר אלטרואיזם, נתחבר לכוח העליון. יש לך גוף ואיברים. מה תפקיד האיברים? לעבוד. בשביל מי? בשביל הגוף. מה קורה כאשר איבר אחד לא עובד בשביל כל הגוף, הוא עובד בשביל עצמו? זה נקרא מחלה, זה נקרא סרטן. עכשיו, זה על הגוף, אנחנו מבינים את זה. עכשיו, אם אני אומר לך שכל האנושות היא גוף אחד, כל האנושות היא גוף אחד, ואם אני בא ופוגע בך, או שאני דואג רק לעצמי, יצרתי מחלה. אתה מבין למה כל העולם חולה?
אתה לא מבין למה יש רוע ורצח ותאונות ואסונות ומחלות ותאונות דרכים ומלחמות ושיטפונות. כל זה בגלל היחס של האדם. ברגע שאנחנו נשנה את הכוונה שלנו, שינינו את המציאות. אני צריך להבין שאני אגואיסט. אם אני מבין, עשיתי כבר 50% מהדרך, אז אני מתחיל לתקן ולשים לב איפה אני פועל בצורה אגואיסטית, מתוך ההרגלים. ואז אני מתחיל לצמצם את האגו, את פעולת האגו, את השלילי שבי, את הניצול שבי, את הרע. תאר לך שאם כל האנושות, כל המדינה, מורידה ב1% את האגו, מה קורה? פחות תאונות, פחות מחלות, פחות מוות. ב1% אני אומר. לכן מה אנחנו צריכים בסך הכל? כדי להגיע לסבבה שכולנו רוצים. כולנו רוצים טוב. כולנו רוצים במלה כל השנה. רוצים ליהנות, זה המהות שלנו. לכן, כדי שנוכל ליהנות, ועוד יותר מזה, התוכנית הזו שכולנו נגיע לקבל את ההנאה, היא תוכנית סגורה. אין לנו בחירה בזה. יש לנו רק בחירה איך נגיע למצב הזה. יש שתי דרכים. אחת נקראת דרך ייסורים, שהאנושות תגלה מלחמות, מחלות, תאונות, כמו שקורה עכשיו, וזה רק חלילה יכול להתגבר. למה? כי אין כפייה ברוחניות. האדם צריך להגיע למסקנה הזו מעצמו. שהוא מזהה שהאגואיזם הוא רע עבורו, עושה מהפך, ומתחיל לבחור באלטרואיזם. כי האלטרואיזם היא נוסחת החיים. כל התורה היא תורה עמוקה שבאה לעזור לנו לבנות רצון חדש. לא רצון לקבל על מנת לקבל, אלא רצון לקבל על מנת להשפיע. ואז אם כולנו משפיעים, נגיד יש 100 איש, אם כל אחד דואג לעצמו, זה אחד דואג לי, זה אני. אבל אם 100 יש 100 איש, וכולם דואגים לכולם, אז כמה דואגים לי? 100. 99. אני גם דואג לעצמי. 99. ברור ההיגיון שאם היא חברה שכולם דואגים לכולם, אז יש 6 מיליון שדואגים ל6 מיליון. אבל אם כולם דואגים לעצמם, זה אחד ועוד אחד. זה נקרא פירוד, זה נקרא שבירה, זה נקרא פירוק, זה חוסר אחדות. מה ההיגיון והסיבה והמניע שייתן לנו כוח לחיבור? עוד הפרק, עוד נקודה. מי מושך בחוטים? מי מניע אותנו? אנחנו. זו אשליה. אבל אם אני בעל הבית, ויש לי יצורים שאני יצרתי, מי שולט בהם? אני, נכון? האם אנחנו נוצרנו מאין או מיש? ישנו יש שיצר את היש הזה. אם לא היה יש, לא היה היש הזה. מאיפה אני נוצרתי? מאיפה אני ניצרתי? אדם כזה שרוצה תענוג, שרוצה במלה, שרוצה אוכל, מאיפה נוצרתי? איזה מורכבות יש בי? אם נסתכל לתוך תא של גוף אדם, אנחנו נגלה שם מערכת מדהימה שמחשב הכי גדול בעולם לא מסוגל לנהל פעולה של תא. אם יש אלוהים ואכפת לו ממני. בסדר, יפה. לא שם זין עליך, יאללה בוא נזוז אחי. אל תקשיב, ואתה תשים לב אליו. אם יש אלוהים? אם יש אלוהים, פסיק, אכפת לו ממני. יש אלוהים? אכפת לו ממך? אתה תוכיח לי, רגע. הלוואי, אם... באיוב לא אכפת לו ממני. באיוב לא אכפת. נו, נכון, באיוב לא אכפת לו. לא אכפת לו. אם יש אלוהים ואם אכפת לו ממך? כן. אז התשובה היא כזו, עכשיו יש הרבה מהר, שאתה תשאלתי הרבה שאלות, וצריך להביא ראיות. רגע, בוא תענה לי, ואז אני אז אשאל התשובה אותך. היא כן. ולא רק שאכפת לו ממך, אלא מטפל בכל המצבים שלך. אוקיי. איתן, אתה מוכן ללכת שנייה? לא ברצינות. לא ברצינות. דקה תצא. תקשיב, איך הוא מטפל במצבים? אח שלי הבכור. איך מה? אח שלי הבכור נפטר לפני 3 שנים. איך אכפת לו?
אכפת לו ממך? כי אף אחד לא נפטר משהו. אני איבדתי גם אחות לפני 8 חודשים. מה? אני איבדתי גם אחות לפני 8 חודשים. אוקיי, אבל אתה בן כמה? אז כמה היא? לא, בת כמה אתה? בן כמה אתה? אני בן 52. אוקיי, אני הייתי בן 14, אוקיי, שהוא נפטר. אני ילד מתבגר, איך לעזאזל, אלוהים נפטר ממני בתהליך של גיל ההתבגרות שאני מצב של השירות שלי, איך לעזאזל אני לא אשאר. איך לעזאזל? אוקיי, איך לעזאזל, אני מראה שאכפת ממני שאח הבכור שנפטר. מה כן, אני רוצה לדעת איך אכפת ממני שאח הבכור שנפטר. אתה שואל שאלה מאוד גדולה, והתשובה היא לא ככה במשפט אחד. אני יכול להסביר לך את זה, וקצת להסביר את כל התמונה. נקודת המוצא הראשונה, ומה שאתה מרגיש, זה מה שאתה מרגיש, וזה לגיטימי. גם התלונה שלך לגיטימית, השאלה שלך לגיטימית, והכאב שלך לגיטימי. יש לזה מקום. לכל דבר יש מקום. כוון עליי, כוון עליי. אמא, אני בערוץ 2, יא מאפאקר! השיעור היום הוא יהיה פותח לשאלות כלליות, עם שאלות על נושא הקבלה, על משמעות החיים. אפשר לשאול שאלות על הרבה נושאים בחיים, דרך עיני הקבלה. אני אקרא מאמר פותח ונמשיך איתו.